יד שמאל אחורה. מוסיפה רגל שמאל ונמתחת, עוד טוסיק למעלה, יופי. יד ימין אליי ומחזירה יד, משחילה רגל שמאל. טוסיק בחוץ, משחילה יד ימין, בערך ישרה ברגל שמאל והולכת אחורה, עוזבת עוד יד. מצוין. תופסת עם יד שמאל, יד ימין בעקב, מיישרת רגל ונמתחת הצידה. יופי, מעולה. תופסת יד שמאל, ימין יותר גבוהה ומסתובבת פוינט, לפתוח רגל עוד קדימה, יד שמאל ישרה ולהצמיד רגליים, פסה, ליישר רגל ולחזור בבת אחת, מעולה. כן, לפיסוק הפוך. פותחת פיסוק, נשארת, עוזבת ידיים. למתוח אצבעות ורגליים, יופי. תופסת את הבר, מקשיטה לבירדנס, יופי. ראש אליי, יופי. ופלקסים פנימה מוחצים את החבלים, 3, 4 ואפ, מעולה. ועולה בבת אחת למעלה. עוברת לז'רה, יד שמאל ליד ברך שמאל, רגל ימין בפלקס על החבל, גבוהה, יופי. ועושה טוויסט עם האגן, רגל למטה, עוד קשת, יופי. ומסתובבת, תופסת עוד יד, מקפיצה רגל ימין לז'רה, רגל שמאל גבוהה, נכון. עוד ישרה למעלה, עוד קצת, יופי. ליישר ברך, תמחצי את החבל עוד, יופי. ותופסת את הבר, רגל שמאל על ימין, וידיים, מעולה. תופסת גבוה את החבל, יד שנייה על החבל השני, משחילה רגל, יופי, מתיישבת, מעולה. יש כוח? עולה גבוה? היה לך כוח. יופי. ומלפפת שתי רגליים ביחד, מקדימה לאחורה ודורכת על הבר. יופי. עוד אצבעות אליי, ויורדת עם הטוסיק למטה. לאט עוזבת ידיים. יופי, נשארת קצת. ועולה גבוה עם הידיים למעלה, מעל הברכיים. מתיישרת. אחרת משחררת ומלפפת ישר לצד השני. מצלפפת קדימה אחורה? מאחורה לקדימה. משחררת ויופי. רגליים ישרות. ידיים גבוהות, מעבירה מרפקים ביחד. מעולה. תופסת במפסעת החבלים. מזיזה אותם קצת לצדדים. ובאה קדימה. עוד קצת. יופי. וחוזרת. ידיים גבוהות. ומשחררת ביחד. ואפ, יופי. ואחרון, יש לנו משקל קדימה ואחורה. רגליים צמודות. יופי. והולכת אחורה. ראש אחורה. יופי.